אז בוקר טוב. אז אני אעשה עכשיו סרטון שאני ממשיך לדבר על האנרגיות האחרונות שדיברנו עליהן. אני קצת אסביר לכם על איזשהו מושג שאני רוצה שתכירו, ואחר כך תהיה לכם משימה. ואחרי שאתם רוצים לצפות בסרטון הזה, תכנסו לדף עבודה ותתחילו לעבוד עליו. אז אנחנו בעצם דיברנו על אנרגיה בתור איזושהי יכולת לבצע עבודה כלשהי. אמרנו שיש כל מיני תופעות בפיזיקה, וכשאנחנו רוצים לתאר אותם, אז מתארים אותם בעזרת אנרגיה. אם היה לנו אנרגיית גובה, שהופכת לאנרגיית תנועה, שמשהו נופל, אז אפשר לבוא ולתאר את זה. אם היה לנו אנרגיה אלסטית, איזשהו חץ בקשת, שאני מותח את, את הקשת, אז יש שם אנרגיה אלסטית שהופכת לאנרגיית תנועה, דיברנו גם על אנרגיית חום, שבעצם חלקיקים זזים. אז מה שאני רוצה, שנמשיך לדבר על סוגים נוספים של אנרגיות, וקצת על המעברים ביניהם. אז האנרגיה הבאה היא בעצם אנרגיה כימית, שהיא קצת לוקחת אותנו בעצם לתוך גוף האדם ותהליכים שאנחנו למדנו עליהם, כי בעצם אנרגיה כימית זה אנרגיה שהיא תלויה בקשרים הכימיים של מולקולות. כן, מולקולות בעצם החלקיקים שאנחנו מבינים שהחומר נמצא, הם מחוברים אחד לשני, כשאנחנו מפרקים את הקשרים האלה בעצם נוצרת שם איזושהי אנרגיה. וזה בא לידי ביטוי בעיקר בשתי מקומות מרכזיים. כל הדלקים שאנחנו משתמשים בהם, בעצם אנחנו מגדירים אותם בתור אנרגיה כימית. כשאני שורף פחם או נפט או אפילו דלק שאני מכניס לאוטו, אני בעצם לוקח אנרגיה כימית, שורף אותה, ובתהליך הזה אני מייצר אנרגיות אחרות, בעיקר אנרגיה תנועה ואנרגיה חום. יודעים ששרפה פולטת גם הרבה מאוד חום. דבר נוסף, גם הגוף שלנו בעצם משתמש באנרגיה כימית, וזה בעצם אנחנו משיגים את זה מהמזון שאנחנו אוכלים. כשאנחנו אוכלים, אנחנו מפרקים את המזון שלנו לחתיכות מאוד מאוד קטנות, ומזה אנחנו מייצרים נשימה תאית, והנשימה תאית היא בעצם זה תהליך שבו אנחנו מייצרים אנרגיה, והאנרגיה הזאת היא אנרגיה כימית. אז זה אנחנו יודעים, אם אנחנו לצורך עניין מסתכלים על סימון תזונתי שיש למזון, ואחד הדברים שמופיעים למעלה זה אנרגיה, ביחידות של קלוריות, בעצם זה כמה אנרגיה כימית יש באוכל הזה. אם אני אוכל עכשיו אוכל שיש בו 77 קלוריות, זאת אומרת עכשיו אני סיפקתי לגוף שלי אנרגיה כימית שמנו יכול לעשות את כל הדברים. אז אנרגיה כימית היא אנרגיה מאוד מאוד חשובה, גם לנו ובעצם כמעט לכל התעשייה. אנרגיה נוספת שאנחנו צריכים לדבר עליה היא נקראת אנרגיית קרינה. אנרגיית קרינה, הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים וקוראים לה אנרגיית אור, אבל בעצם קרינה, אור היא סוג של קרינה, וכל הדברים האלה בעצם, מה שמייחד אותם, שאנחנו דיברנו על קרינה, זה אנרגיה שעוברת ללא תווך. אמרנו שאנרגיה של קרינה יכולה לעבור בחלל, נניח, למרות שאין שם חומרים. בעצם כל גוף שמייצר אור, אם זה השמש, אם זה נורות, אם זה גחליביות, הן מייצרות קרינה. זאת אנרגיה שהיא אנרגיית קרינה. לצורך העניין, נורה חשמלית, היא לוקחת אנרגיית חשמל והופכת אותה לאנרגיית קרינה. אור זה סוג של אנרגיית קרינה, זה סוג היחידי שאנחנו מסוגלים לראות, אבל בעצם יש הרבה מאוד סוגים של אנרגיות קרינה, ואנחנו בהמשך הלימודים מדבר על הסוגים השונים, לצורך העניין, קרינת רנטגן, אם אתם מכירים מצילומי רנטגן, קרינת גמא, שהיא קרינה מאוד מאוד מסוכנת, קרינה על סגולה, תת אדומה, קרינות שהן ככה בטווח של הצבעים, גם גלי רדיו, גלי מיקרו, זה קרינות, כלומר זה אנרגיה. אז שוב, מה שצורך עניין מיקרוגל עושה, הוא לוקח אנרגיה חשמלית, והופך אותה לאנרגיית קרינה, שהסוג קרינה שהוא מייצר, קרינת מיקרו. אז אנרגיות, אנרגיית קרינה זה שם מאוד מאוד גדול, ואנחנו אמרנו, נרחיב על זה בהמשך, כי יש הרבה מאוד סוגים. אז זה לגבי אנרגיית קרינה. באנרגיה הבאה, שהיא ככה אנרגיה מאוד מעניינת, זה גם קול. אנחנו הרבה פעמים שאנחנו שומעים משהו, בעצם הדבר הזה נוצר, כי עכשיו הגלי קול הגיעו לאוזן שלנו ושמענו אותם. מה בעצם קורה בפועל? בסופו של דבר, מה שאנחנו עושים, שאנחנו מדברים או שגוף מייצר קול מסוים, הוא מתחיל להזיז את האוויר, את המולקולות של האוויר, בקצב מסוים, באיזשהו תדר מסוים, והתדר הזה מתפשט ומתפשט והולך קדימה, ובאיזשהו שלב הוא מגיע לאוזניים שלנו או למיקרופון או לכל מכשיר אחר שרגיש לזה, ובעצם אנחנו מתרגמים את זה לצלילים. אז יש לנו איזושהי מולקולות, הן זזות באוויר, ואם אתם מסתכלים פה, אז העיגולים השחורים אלה המולקולות. עכשיו, אם אתם תעגבו אחרי נקודה אחת, אתם תראו שהיא לא מתקדמת, היא הולכת קדימה אחורה, קדימה אחורה, בקצב מסוים, וזה אמרנו בעצם התדר של הגלי קול האלה. בסופו של דבר, שדבר הזה מגיע אלינו, הוא גם מרעיד אצלנו את אור התוף,
הגוף שלנו מתרגם את אנרגיית הקול הזאת, היא בעצם אנרגיה חשמלית דרך המערכת העצבים שלנו, וככה המוח מתרגם את זה. אנרגיית קול מאוד מיוחדת, זה גם בדיקת אולטרסאונד. אולטרסאונד זה כאילו אור גל קול בתדר מאוד מאוד מסוים, שמסוגל לחדור דרך הגוף שלנו, ולצלם דברים שנמצאים בתוך, כמו לתוכה, כשעושים בדיקת אולטרסאונד למישהי בהיריון, אז אפשר ממש לראות תמונה בווידאו של העובר, ולבדוק אם הוא מתפתח בצורת תקינה, ושוב, זה אנרגיה בעצם. יוצרת, חוזרת, המכשיר גם משדר וגם קולט את זה. אנרגיה נוספת, אולי חשובה מכולם, אנרגיה חשמלית, שזה בעצם נושא מאוד מאוד גדול בפיזיקה, באלקטרוניקה, מחשבים, כל מה שמבוסס על חשמל, צריך להבין מה זה אנרגיה חשמלית. אז אנרגיה חשמלית זה אנרגיה שבעצם שנוצרת כאשר יש לנו תנועה של אלקטרונים. אנחנו שנה הבאה נלמד את המבנה אטום, נלמד מה זה אלקטרונים, אבל שהם זזים בכיוון מסוים, זה בעצם זרם חשמלי. ושהזרם החשמלי הזה מגיע לאיזשהו מכשיר חשמלי, הוא הופך את זה לאנרגיה אחרת. אם עכשיו התנור שלי עובד, אז האנרגיה החשמלית שמה הופכת לאנרגיית חום. אם הטלוויזיה שלי עובדת, אז האנרגיה החשמלית שם הופכת גם לאנרגיית קול וגם לאנרגיית קרינה, כי היא מפיצה אור. אז גם מכשיר חשמלי יודע בעצם לעשות מעברים של אנרגיות. אנחנו מייצרים אנרגיה חשמלית בתחנות כוח. שוב, להגיד מייצרים זה אולי לא הדבר הכי נכון. אנחנו בעצם הופכים אנרגיה אחרת לאנרגיה חשמלית. תחנת כוח ששורפת פחם, אם אמרנו שפחם או נפט זה אנרגיה כימית, אז היא הופכת אנרגיה כימית לאנרגיה חשמלית. לוחות סולאריים לעומת זאת, הופכים אנרגיית אור, שזה אנרגיית קרינה, לאנרגיה חשמלית. אז אנחנו לא מייצרים אנרגיה, אנחנו רק מעבירים אותה מסוג אחד לסוג שני. וכמו שאמרתי, מכשירים חשמליים עושים את זה, אפילו מכוניות חשמליות, מכונית שלוקחת אנרגיה חשמלית, והופכת אותה לאנרגיית תנועה. הכל פה זה מעברי אנרגיה, כל התהליכים האלה פשוט מתארים בצורה הזאת. אז זה לגבי אנרגיה חשמלית. זה ככה, לא סוג מסוים של אנרגיה, אבל זה כן משהו שאנחנו קצת שומעים, אנרגיה מתחדשת. אמרנו שבעצם אנרגיית רוח ואנרגיית מים זה תנועה, וגם אנרגיה סולארית, אם מגיע מהשמש, זה אנרגיה קרינה. אבל מה שמיוחד שמדברים על האנרגיות האלו, הסולארית, רוח ומים, קוראים להם אנרגיות מתחדשות. כי בעצם המקור אנרגיה הוא מקור שהוא אינסופי. השמש מבחינתנו היא אינסופית, היא פולטת כמויות אדירות של אנרגיה, רוח כל הזמן זזה, מים כל הזמן נמצאים בתנועה, ולכן המקורות האלה מקורות מתחדשים, לעומת מקורות שהם מוגבלים, לכן נפט או פחם, יש לנו כמות מוגבלת מסוימת, ולכן כשהעולם מדבר על הכיוון העתידי של ייצור אנרגיה, חושבים על אנרגיה מתחדשת, כי האנרגיה הזאת היא בעצם אין לה מלאי, מה גם שהיא פחות פולטת זיהום לאוויר, מאשר כמובן תחנות כוח ששורפות נפט, פחם ודברים כאלה, אז גם מאגר אינסופי, גם פחות מזהם, אז האנרגיות האלה הן באמת ככה, הכיוון העתידי. אמרתי, זה לא סוג של אנרגיה, אבל זה גם, אם פעם אתם פוגשים במושג אנרגיה מתחדשת, שתבינו מה זה אומר. עוד אנרגיה אחת, שאנחנו שוב לא צריכים להכיר, אבל היא תמיד נורא נורא מעניינת, אנרגיה גרעינית. שמענו את המושג הזה כנראה, אז בואו נבין מה זה אומר. אז בעצם שוב, אם אנחנו ניכנס למבנה האטום, האטום בנוי עם גרעין, שיש בו חלקיקים מאוד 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 צפופים, ומה שקורה בעצם סוגים מסוימים של אטומים, בעיקר באטום מאוד מפורסם אורניום, אם אנחנו לוקחים ועושים איזשהו תהליך של ביקוע, פיצול האטום, אתם רואים שבעצם לוקחים את האורניום פה למעלה, מפציצים אותו באיזשהו כדור קטן, המספר שלו עולה, לא ניכנס כרגע למה זה המספר, אבל זה גורם לו בעצם להתפצל לשני סוגים חדשים של חומרים, והתהליך הזה הוא מייצר המון אנרגיה, המון המון אנרגיה, זה מוזר שבאטום אחד כל כך קטן יש המון אנרגיה, אבל זה כמויות אדירות יחסית לכל מה שאנחנו עומדים לייצר היום. אם אנחנו הולכים את התהליך הזה ועושים אותו בצורה איטית, מבוקרת, כלומר לא עושים פה עכשיו איזושהי תגובת שרשרת שמפציצים למיליונים כאלה, אז אפשר לייצר חשמל. זה בעצם מה שתחנות כוח גרעיניות עושות, הן עושות תהליך של ביקוע האטום, משתחרר הרבה אנרגיה, אנרגיית חום, ומזה הם בעצם מייצרים חשמל. אם אנחנו לומר זאת ניקח את התהליך הזה ונעשה אותו בצורה מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד קיצונית, אז זה בעצם פיצוץ גרעיני. פצצת אטום מבוססת על תהליך של ביקוע גרעיני מאוד מאוד מהיר, ושוב יש משתחררות פה כמויות אדירות של אנרגיה, גם אנרגיית חום וגם אנרגיית קרינה, אנחנו יודעים שהפצצות האלה הן גם אותו קרינה ולא רק פצצות אלף אדיר,
וזה נטו בגלל ההבדל המטורף בין כמויות האנרגיה שיש באנרגיה גרעינית, לעומת כל שאר האנרגיות אחרות שאנחנו פוגשים ומכירים. אז זה שוב, לא חייבים להכיר, אבל זה תמיד ככה מעניין לדעת מה זה אומר אנרגיה גרעינית, שוב, אולי נרחיב על זה בהמשך. אוקיי. עכשיו זה היה איזושהי משימה שרציתי שתעשו תוך כדי השיעור, למצוא כל מיני מעברים של אנרגיות. אני כרגע אדלג על המשימה הזאת, מקסימום אולי אנחנו נעשה אותה שאנחנו נחזור לבית ספר באחד השיעורים שהכל יעבור כמו שצריך. אז אני ישר קופץ למושג חדש, שזה בעצם תרשים זרימה. תרשים זרימה זה איזושהי דרך שבה אם אני רוצה לתאר מעברי אנרגיה, אני יכול לתאר אותם במקום לתאר אותם במשפט ואיזשהו תרשים. אני מסרטט כל מיני מלבנים, מעביר, מחבר אותם חצים אחד-אחד, ובכל אחד מהם אני מתאר את האנרגיה. נניח, אני לוקח נפילה של כדור. אז נפילה של כדור, אני מתחיל בצד שמאל, היה לו אנרגיית גובה. אז בהתחלה יש לו אנרגיית גובה. ואז עושה איזשהו תהליך, לא חייב לרשום את התהליך הזה, אבל אנחנו אומרים זה איזושהי נפילה. בנפילה, האנרגיית גובה הפכה לאנרגיית תנועה, הוא התחיל לזוז. ואז הכדור פגע ברצפה, אז האנרגיית תנועה שלו הפכה בעצם לאנרגיית קול וחום. אז פה אנחנו בעצם מתארים בצורה מאוד מאוד פשוטה את המעברי אנרגיה עצמם מאחד לשני. אז אם אנחנו עכשיו נניח עוד איזושהי דוגמה, מכונית חשמלית מטפסת על ההר, אוקיי? אז עכשיו, אם עכשיו הייתי נותן לכם את זה, בואו תנסו לחשוב מה הייתם רושמים בשלושת המלבנים, כלומר איזה אנרגיה הפכה לאיזה אנרגיה, הפכה לאיזה אנרגיה, תקחו דקה תחשבו על זה. אוקיי, אם אין לכם עדיין תשובה, תעצרו רגע את הסרטון ותחזרו שתהיה לכם. אבל מכונית חשמלית, אמרנו בעצם, המקור אנרגיה שלה זה חשמל, אז אנרגיה חשמלית. והיא מטפסת, כלומר היא צריכה לזוז, אז אנרגיה חשמלית הופכת לאנרגיה תנועה, והיא מטפסת על הר, זה אומר שהיא צוברת גובה, אז האנרגיה תנועה הופכת לאנרגיה גובה. שוב, יש פה מעבר מאנרגיה חשמלית לאנרגיה תנועה לאנרגיה גובה, ואנחנו עושים את זה בעזרת התרשימי זרימה האלה. דוגמה נוספת, יכולים לחשוב עליה, שיחה בטלפון, האמת ששאני שואל את השאלה הזו בכיתה, יש המון המון רעיונות, כל הנושא של מעבר מחשמל לקרינה, מקרינה לחשמל, אנרגיית קול, אנרגיית חום, כל הדברים האלה רלוונטיים, אבל אנחנו נתרגל להם בצורה קצת יותר מלאה בהמשך. אז זה קצת לגבי תרשימי זרימה, ואיך אנחנו עושים איתם. שוב אמרתי, החצים, לכתוב על החצים את התהליך לא חובה, פתאום אני רואה תלמידים הצטרפו. טוב, אז אני אמשיך עם הסרטון, כי אני רואה שאתם עדיף את זה ככה. אז כמו שאמרתי, עדיף לא לכתוב, לא חייבים לכתוב את החיצים עצמם, אבל בעיקר מה שחשוב זה המלבנים ולחבר ביניהם את כל הנושא של סוגי אנרגיה. אוקיי, אז המשימה שאני הולך לתת לכם זה איזשהו דף עבודה. דף עבודה הזה הוא הולך לסכם לנו את כל הנושא, הוא דף יחסית ארוך, 3-4 עמודים עם הרבה מאוד שאלות, אבל מה שאני רוצה בתור התחלה, שתפתרו את שאלות 1 עד 11. אוקיי, השאלות המוספרות שמה, תפתרו את שאלות 1 עד 11, כרגע אני עדיין לא אשלח לכם את הפתרונות, זה אני כן רוצה שתסיימו עד השיעור הבא. כלומר, ביום רביעי אנחנו נמשיך לדבר על אנרגיה, אנחנו בעצם בשאיפה נסיים את הנושא הזה, ואז אתם תוכלו לקבל את המשך הדף, ואז אנחנו נעבור לכל הפתרונות האלה ביחד. אם יש לכם שאלות או לגבי ההסברים שנתתי פה במצגת, או שאלות מהתרגול עצמו, אתם יכולים כמובן לפנות אליי בקבוצה ולדבר איתי, אני אעשה להיות כמה שזו זמין גם היום וגם מחר. אז אנחנו סיימנו לעכשיו, שיהיה לכם המשך יום נעים, ונהיה בקשר.